אני טסתי לארצות הברית ואיתי במטוס היה אולמרט. אני דיברנו את זה פעם שעברה, אבל הוא היה נראה לי מפחיד. רזה. עכשיו, כל אחד מאיתנו עושה טעויות בחיים. רק טבע החברה לקח את הכישלון שלנו ולמנף אותו, וכאילו אין שום דבר טוב יותר בבן אדם. כאילו למחוק אותו עד אפר, אם אפשר. אם אפשר גם את האפרה לגרוס עוד את אותו. שהנחש יאכל אותו. התחלת הרצאה. עכשיו אני אומר, עזוב אותך תקשורת, עזוב אותך, כל אחד צריך להתפרנס, מה שנקרא, צריך על משהו לדבר, ואם אין לדבר, אז בוא נמצא על מישהו שהוא עשה משהו ונדבר קצת על מה שעשה. אבל בוא נדבר על עצמנו, בסדר? אשתך, בעלך, הורים, ילדים, מישהו עשה טעות. מישהו עשה טעות. זה מוחק את כל הדברים הטובים שהוא עשה בחיים שלו. זה מוחק את כל המעלות הטובות שיש לו. מה, זהו, נגמר העולם, מה שנקרא? הוא עשה טעות, היא עשתה טעות. הרי אם נהיה אמיתיים יחסית לכל הדברים הטובים, יש לו מלא דברים טובים. אנחנו, הטבע שלנו כמו זבוב, סליחה שאני אומר את זה. זבוב, אם יש לאדם פצע קטן, יש לו גוף ענק. פה פצע, הזבוב, הוא בא לפה, זוז. כל החברים שלו, שניים עליך כבר. לכו. למה? למה? פתח את ה... לא את הזבוב שלך, את הזום שלך, מה שנקרא. תראה קצת אחרת, תראה אחרת. תהיה דבורה, אל תהיה זבוב. מה ההבדל ביניהם? שני מפים. הדבורה מחפשת פרחים. צוף לנשמה. זבוב, אתה יודע מה הוא מחפש. יפה. אתם אמרתם.